מתגנב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובד אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות שהוא שלח לי, the end of it all for me, this organization, comes down to one thing, and it's understanding who you are. It's understanding who you are, who we are as a people, as a nation, as Jews, and what our full potential is from understanding that, and the strength that we all have together as a nation and as a country. That's what השומר החדש means to me. זו הציונות החדשה. אתם קוראים לעצמכם השומר החדש, כי זה תנועת השומר החדש, אבל בשבילי אתם גם הציונים החדשים שהחלטתם והרגשתם שאם אין קשר עם האדמה, אין קשר למדינה שלנו. בהקימכם ארגון שיוצק משמעות, שיוצר אתגר, שמחייב, בהנחה שאתם תרחיבו את המשימות, בכל המובנים, גם את טווח הזמן וגם את המשימות, יכול להיות שאתם יוצרים פה גרעין שיצוק משמעות ויהווה, אני לא יודע אם לדור הוואי, לדורות הבאים, סוג של עמוד אש. אחד הדברים שאנחנו למדנו גם מאדה גורדון וגם מאברהם יצחק הכהן קוק, יש לה משפט מאוד דומה, שמדבר שבמקום להילחם בחושך, צריך להגביר את האור. אז זה מה שאנחנו מנסים לעשות, ללכת קדימה ולהגביר את האור. I think for us the challenge is, as you well touched on, to make sure that we remember that it is our obligation to support this country. We need to make sure that people hear that message. And so I think that's why I feel so connected to the HaShomer and to Yoel, and we're really thrilled, my family, to be a part of the organization and to support it. לפני 7 שנים און ואני בעצם זיהינו סכנה עצומה, ראינו שבעצם העולם שלנו, שמדינת ישראל, הולך למקום שבו לאנשים פשוט אין ביטחון. אנחנו מבינים שיש לנו תפקיד לשנות העולם ב7 שנים הבאות. הארגון צמח מ-250 אלף שקל ל-32 מיליון שקל השנה, שהיעד של השבע שנים הבאות זה מה שעשינו עכשיו בעשרות אלפים. אנחנו מחויבים להביא תוך 7 שנים לשטח סדר גודל של מיליון צעירות וצעירים. והסיבה שעשינו את האירוע הזה, בגלל שאמרנו, אנחנו צריכים עכשיו עוד 30-50 אנשים נוספים שיהפכו אותו לארגון מצוין. בסטנדרטים עולמיים, שמסתכל על העולם היהודי ומחזיר אותו מחזרה לאדמת הארץ. תודה על הזמן וההשקעה, חשוב.